פרקי המרים, ספר התניא תיללה. ליקוטי המרים, ספר התניא, ליקוטי המרים, ספרם של בינונים. כן, אנחנו לומדים היום את התניא השייך לי"ד בתמוז, ואנחנו נמצאים באיגרת התשובה עמוד 186 בפרק ד'. התחלנו להסביר בתחילת הפרק את הרקע של ההבנה למה ההי התחתונה מתנתקת מיוד כו' כשיש חטא, ומה זה תשובה שזה משיב את ההי חזרה. אז הנה, אך עניין יובן על פי מה שכתוב, כי חלק השם עמו, יעקב חבל נחלתו, חלק משם, משם הוויה ברוך הוא. חלק השם, השם זה י' כו', כי זה מה שמהווה את הכל, והנשמה של היהודי הוא ההי התחתון. למה? כי אנחנו חלק משם הוויה ברוך הוא, תכתיב ויפח באפיו נשמת חיים. ומאן דנפח, מתוכו נפח. אם אדם מנפח משהו עם הפה שלו, עם האוויר של הריאות, אז האוויר הזה יוצא מהריאות, אז הוא נופח מתוכו. אז כשהקדוש ברוך הוא כתוב שהוא נפח באדם הראשון נשמת חיים, הוא נפח מתוכו. ואף שאין לו דמות הגוף וכו', לא חס וחלילה. אבל כדי להמחיש את זה, דיברה התורה כלשון בני אדם. כי כמו שיש הפרש והבדל גדול באדם התחתון, על דרך משל, בין האבל שיוצא מפיו בדיבורו, כשאדם מדבר, הוא גם מוציא אוויר, אבל זה אוויר עליון. להבל היוצא על ידי נפיחה, אם הוא מנפח, אז אם יוציא אוויר מתוך הריאות, שביוצא בדיבורו אומר בש בו כוח וחיות מעט מזר, והוא בחינת חיצוניות מנפש החיה שבקרבו. אבל ביוצא בכוח הנופח ומתוכו נפח, מלובש בו כוח וחיות פנימיות פנימים מבחינת הנפש החיה. יש אנרגיה של הנפש שנמצאת בנשימה, כשהוא מוציא את זה החוצה כשהוא נופיח. ככה ממש על דרך משל, המבדיל, הבדלות לאין קץ, להבדיל, יש הפרש עצום מאוד למעלה, בין כל צבא השמיים ואפילו המלאכים שנבראו מאין ליש, וחיים וקיימים מבחינת חיצוניות החיות, והשפע שמשפיע אין סוף ברוך הוא להחיות העולמות. זאת אומרת, הלא כל הבריאה, כולל המלאכים והכל, נוצרו מהמאמר, מעשרה מאמרות, ומאמר זה כמו דיבור, זה דיבור, אז אם זה דיבור, זה נופח מתוכו, אבל מעט מזער. ועם המאמר הזה, עשר המאמרות, הוא מחיה, משפיע אינסוף ברוך הוא להחיות העולמות, ובחינה זאת נקראת בשם רוח פיו. על דרך משל, כמו שכתוב, הוא ברוח פיו כל צבאם, את הכל הוא ברא ברוח של הפה. והיא בחינת חיות המלובשת באותיות שבעשר המאמרות. זאת אומרת, עשר המאמרות יש להם חיות. מניפוח של דבר השם, שהם בחינת כלים והמשכות. המאמרות עצמם הם כלים והמשכות, כמו שכתוב בליקוטי המרים חלק ב' פרק ד'. אז יש הבדל בין זה של כל צבא השמיים, שזה הכל ברוח פיו, הבדל בין זה הוא בין נשמת האדם שנמשכה תחילה מבחינת פנימיות החיות והשפע
חיות, והשבע שמשפיע אינסוף ברוך הוא, כמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים. או, ואחר כך ירדה בסתר המדרגה, גם כן על ידי בחינת האותיות שבמאמר נעשה אדם. הנשמה הזאת, נכון שנעשה אדם זה גם מאמר, כמו שמלאכים וכל מיני עולמות, אבל במאמר הזה תמון הסוד של הנשמה האלוקית שיש לנו, שהיא מתוך הנפח. אז הנשמה הזאת יורדת בסתר המדרגה גם כן על ידי בחינת האותיות שבמאמר נעשה אדם, מתלבש בתוך הנעשה אדם, כדי להתלבש בגוף עולם הזה התחתון. ולכן נקראו המלאכים בשם אלוקים בכתוב, כמו שכתוב, כי השם אלוקיכם אלוקי האלוקים, או הודו לאלוקי האלוקים. זאת אומרת, השם הוא האלוקים של האלוקים, האלוקים הם המלאכים. או ויבואו בני האלוקים להתייצב באיוב. למה הם נקראים אלוקים? לפי שיניקת חיותם היא מבחינת חיצוניות, שהיא בחינת האותיות לבד. ושם אלוקים הוא בחינת חיצוניות לגבי שם הוויה ברוך הוא. זאת אומרת, הם נוצרו מעשרה מאמרות, ועשרה מאמרות הם אלוקים, כי זה רק החיצוניות של של המאמר. ושם אלוקים הוא בחינת חיצוניות לגבי שם הוויה ברוך הוא. אבל נשמת האדם שמבחינה פנימיות החיות מתוכו נפח, היא חלק שם הוויה ברוך הוא. יוד כבב כשמהווה את העולם, אז הנשמה שלנו היא חלק מהיוד כבב, כי שם השם מורה על פנימיות החיות שהוא למעלה מעלה מבחינת האותיות. זה למעל למאמרים, זה התחברות נשמתית. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, תורת השם תמימה.